בואי קלה, שבת הגדול תשע"ז. השבת אנחנו מתכוננים עם כוח השבת שבו קשרנו את השה, את אליל מצרים, קשרנו למיטה. דהיינו, שום מבחינתנו מטה בחשיבות. והשבת יש לנו את הכוח, כמו שהיה ביציאת מצרים, לקבל את הכוח מהשבת בשביל יציאת מצרים. כידוע, השבתות הם הכוח הגדול ביותר שיש לעם ישראל, יותר מהמועדים. ובשבתות שלפני המועדים אנחנו יכולים לקבל את הכוח. מדוע נקרא השבת הזה דווקא הגדול? אנחנו אומרים בברך דוד, וברך דוד השם לעיני כל הקהל, ואומר דוד, היד, יש את היד הגדולה, הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד. מה זה גדולה? רואים שהוא סופר את הספירות, הוא מונה את הספירות. הגדולה בספרים המוקדמים נקרא עמידת החסד, היות ויציאת מצרים היא משולה לאברהם אבינו, ואברהם אבינו הוא מבחינת מידת החסד. אנחנו מבינים שהמידה שאותה צריכים להשקיע בנפשנו ואותה צריך להשיג היא מידת הגדולה. מה זה להיות גדול? לכאורה הייתי חושב שגבורה זה גדולה. אומר לו, גבורה זה היד החזקה. אנחנו צריכים דווקא גדולה. איך בן אדם נהיה גדול? רק על ידי זה שהוא יכול להתבטל ולצרף את עצמו לגדול. אנחנו אומרים, אין עוד מלבדו. מה הכוונה אין עוד מלבדו? אין עוד כוח מלבדו. יש לזה הרבה פירושים. אבל הפירוש שאין עוד כוח מלבדו, הכוונה גם שכל המציאות הזאת שקיימת, לאו דווקא הגשמית, בכלל הבריאה, היא צריכה לבוא מהכוח של הבורא, שהוא בורא יש מאין. ולרגע אחד הוא מפסיק את הכוח הזה של הוא בורא יש מאין, לא תהיה בריאה. אז אין עוד מלבד הכוח שלו. זאת אומרת, אם הכוח שלו לא מתפעל רגע אחד, אין בריאה. אז גם על כך שאנחנו אומרים אין עוד מלבדו, אפשר לומר אין מציאות מלבד הכוח הגדול של הבורא שבורא אותה כל הזמן. וכמובן גם שכל הכוחות באות ממנו. לכן, אם אני רוצה לקבל את המידה הזאת של גדולה, הגדולה באה דווקא בהתבטלות להשם. ולא כפי שחושב נמרוד הרשע, שהגדולה היא שאני הפרט יהיה גדול. אלא הגדולה היא בכך שאני יסכים להיות חלק מהכלל הגדול הזה שנקרא בורא יתברך. האדם צריך לבנות את האני שלו על הבסיס הזה. עולם חסד ייבנה. העולם של האדם צריך להיבנות על המידה הזאת של מידת החסד. לכן יציאת מצרים היא המכשירה אותנו להיות עם גדול יותר מכל העמים. במה הוא גדול? בזה שהוא הסכים להתבטל לבורא יתברך ולקבל את התורה השלמה של אברהם אבינו, שהוא מבחינת האמונה שמאמין בגדולת הבורא. השבת הזאת צריכה להכין אותנו ולתת לנו את הכוחות להיות יכולים עם המידה הזאת שנקראת מידת הגדולה, וזה מבחינת אברהם אבינו. חיים.